בגיל 32, ישי שריג, אב לשישה, החליט לתרום כליה לילד בן 12. במסגרת תהליך התרומה, מצא את עצמו ישי מחפש תשובות ללא מעט שאלות, חלקן שאלות הלכתיות. לאחר עבודת מחקר מול רבנים ורופאים, כתב ישי ספר שמנסה לתת מענה לשאלות שצצות כשרוצים לתרום כליה. עכשיו הוא צריך את עזרתכם כדי להוציא את הספר לאור. הנה קטע מסרטון הגיוס של ישי. הספר לא רק ייתן מענה לשאלות שאתם בוודאי שואלים את עצמכם, אלא ייתן גם את הזווית האישית, החוויה שעובר תורם הכליה מרגע קבלת ההחלטה ועד ההתאוששות והחזרה המהירה לשגרה. עם התמיכה שלכם נוכל להפיץ את הספר, ואנשים יוכלו לקרוא, והלוואי גם לעשות מעשה ולתרום, ולקצר את התור להשתלת כליה לאנשים שזקוקים לכך, ולתת להם חיים אחרים עם הרבה פחות סבל. שלום ישי שריג. שלום וברכה. אולי לפני שניגע בספר, ספר לי מה הביא אותך לתרום כליה לילד בן 12 לפני פחות משנה. טוב, אז קודם כל, אני חושב שכשאנחנו שואלים את השאלה הזאת, אז הרבה שואלים בכלל על תרומת כליה, למה לעשות את זה? זה מפחיד, זה מסוכן, יש הרבה שאלות שואלות. אבל כשאנחנו מתעסקים בנושא הזה, אז אנחנו חושבים, אני מסתכל מעבר לדלת, ואני חושב לעצמי, מישהו שם צועק הצילו. יש לנו כל שנה סדר גודל של עשרות אנשים, 60-70 איש, שלא מצליחים לסגור את השנה הזאת. והסיבה שלא מוצאים להם תרומת כליה. יש לנו את הכוח, את היכולת להוציא אותה משם. וברגע שאתה שומע את הצעקה הזאת, אתה צריך לבדוק שני דברים מבחינתי. הדבר הראשון שצריך לבדוק זה האם יש לי את היכולת להציל אותו. והדבר השני זה מה זה דורש ממני. אז בשביל זה כתבתי ספר, א', לתת מענה לשאלות האלה. אבל אולי לפני שנגיע לספר, אתה, איך הגעת בכלל למצב שאתה אומר לעצמך, אני הולך מחר לתרום כליה? טוב, אז כמו שאמרתי מקודם, פשוט שמעתי את הצעקה הזאת של האצילו, אבל האמת היא, אני כל הזמן אומר, זה לא אני תרמתי כליה, זה אשתי תרמה כליה, פשוט את שלי. זה באמת נכון, כי תהליך של תרומת כליה הוא תהליך זוגי. בסופו של דבר, לתרום כליה זה לא בעיה. אבל אחר כך אתה שוכב בבית ואתה לא שוטף כלים ואתה לא מרים את הילדים, אז האישה צריכה לקחת את הנטל. אז התהליך הוא בסופו של דבר תהליך משולב שלנו ביחד. אבל ברגע שאתה שומע את הצעקה הזאת, השאלה אחרת, השאלה היא איך אפשר להגיד לא. תקשיב, קודם כל, מדהים. זה מדהים מה שעשית, כל הכבוד, וכשאתה יושב לכתוב את הספר הזה, אתה אומר, אני רוצה לגרום לעוד אנשים לעשות את מה שאני עשיתי? זה שאלה מצוינת. אני רוצה לגרום למי שרוצה לתרום כליה, שיתרום כליה. אני לא רוצה לגרום לאנשים שלא מתאים להם לתרום כליה. אני פונה לאנשים כמוני, לאו דווקא שנראים כמוני, אבל שחושבים כמוני. אני תרמתי כליה לפני 8 חודשים. אם הייתי יודע על זה לפני 5 שנים, הייתי תורם לפני 5 שנים. אבל אף אחד לא אמר לי. אף אחד לא אמר לי את הסכנות, אף אחד לא הנגיש אותי לנושא הזה. אז זה היה המטרה. המטרה הייתה להנגיש אנשים לנושא הזה, ובשביל זה אנחנו מקימים את הפרויקט הזה, להעלות שיח בכל הנושא הזה של תרומת כליה. ובאמת אתה אומר שהתעסקת בכל מיני שאלות, וגם שאלות הלכתיות. מה זה אומר? תסביר לנו מה זה אומר. וואו, הבעיה הגדולה בעולם ההלכה, בנושא הזה של תרומת כליה, אני לא יודע אם בעיה, אבל הנושא של ההנגשה של ההלכה בעולם הזה, שהרבה תשובות נכתבו, אבל נכתבו, למשל, ניתן דוגמה, התשובה הראשונה שנכתבה על תרומת כליה ממש הייתה בתשכ"א, 1961. אבל התרומת כליה הראשונה בארץ הייתה 3 שנים אחר כך. אז כשפוסקים מתייחסים לתשובה הזאת, בלי להתייחס למצב הרפואי באותו זמן, זה קצת אבסורד. אז הדבר הראשון שעשיתי זה לקחתי את התשובות שנכתבו, ולקחתי את המצב הרפואי באותו זמן, וחיברתי ביניהם. ודבר מעניין לראות זה התהליך. התהליך שלראות איך התשובות ממחלוקת האם אסור או מותר נמצאים באיזשהו תהליך הדרגתי לכיוון האם זה מידת חסידות או אולי אפילו נוטה להיות חיוב. ושוב אני אומר, אני לא בקטע של להגיד שזה חיוב, זה ודאי שיש אנשים שמתאימים לעשות את זה ויש אנשים שלא. אבל מי שמתאים לעשות את זה, זה סתם פספוס אם הוא מפסיד. אז כמה כסף אתה צריך לגייס עכשיו ישי בשביל להוציא את הספר הזה? תראי, כרגע אנחנו, בשאיפה לכל הפרויקט אנחנו רוצים 120 אלף שקל, שהמטרה היא בעצם לחלק את הספר לחלק ניכר של רבנים ודיינים. אנחנו רואים באמת את העץ, סטארט? כן, למובילי דעת קהל, אבל אם אני אגייס בעזרת השם את ה-86,000 שקל שהגדרתי ב-Headstart, זה ייתן לנו איזושהי התחלה לאותה תנופה, בעזרת השם, חלק מהספרים ימכרו, נוכל להמשיך לגלגל את זה. אבל 86,000 שקל ייתנו לנו א', להוציא את הספר, ולהפיץ אותו, לחלק אותו לאנשים הרלוונטיים. וכמו שאמרתי מקודם, אולי נוסיף עוד מילה אחת. הנושא הזה של הספר למי מומתים זה שאלה אחת, אבל השאלה היא, לא למי מתאים הספר, אלא למי מתאים לתמוך בנושא הזה. ואני חושב שאתמול פנה אליי חבר ש... כן, אנחנו, לצערי, אנחנו זמננו קצר, אנחנו חייבים לסיים. ישי שריג, יישר כוח, בהצלחה עם הפרויקט החשוב הזה, ותודה רבה שהגעת אלינו. תודה לכם.